שבלולי בצק מלוח, במלית של חציל קלוי על האש, טחינה, ביצים קשות, תוסיפו ליד ירקות חתוכים, ביצים קשות, זיתים, מה שאתם אוהבים, ואתם מסודרים לארוחה מזינה, טעימה, פרווה וקלה להכנה. נסו ותהנו בתיאבון. אז כך, אני מפשירה בצק של מלוח, אבל שהוא יהיה עדיין ככה שיכול להתקלף, עדיין קשה ולא רך מדי, אחרת אתם לא יכולים לעבוד איתו, כמו שתמיד אני אומרת. אפשר קצת למתוח אותו ידני, לא לקרוע אותו. גם אם קרעתם טיפה, לא נורא. להניח אותו על שולחן עבודה או ישר בתבנית. עכשיו כך. יש לי כאן חציל ששרפתי אותו על האש. אתם יכולים, משהו כמו כף קדושה זה מנה אחת, אז לפי המנות שאתם מכינים. על החציל אני טיפה שמה מלח, שלא יהיה לנו תפל, טיפה מלח. פלפל שחור אני גם צריכה לשים, או לבן כמובן, טיפה. לערבב, זה פשוט מאוד. עכשיו אני צריכה לקחת קצת מהחציל שלי ולשים לאורך המלוח. על החציל אני לוקחת טחינה, טחינה גולמית, טחינה גולמית. תערבבו שלא יהיה לכם משקעים, שהשומן לא יהיה למעלה של הטחינה. טיפה מין כפית. עכשיו הכנתי גם ביצים. על הביצים כמובן שאני אפזר פלפל לבן שחור, טיפה מה שיש לכם, שיהיה טעם טוב. וטיפה של מלח גם. ואני אניח משהו כמו 2, 3, כמה שאתם רוצים, רבעי ביצים חתכתי. נראה לי אני הולכת הפעם על 2. ואני עכשיו מגלגלת. אבל כמו שאמרתי, מכיוון שהמלוח צריך להיות קשה, אחר כך אתם לא תוכלו לגלגל אותו אם הוא מתחיל ככה להימס לו. אפשר כאן לסגור. גם כאן הוא קצת התחיל להידבק. אז לכן חשוב לעבוד איתו שהוא קר. אם קורה שהוא לא מתגלגל לכם, פשוט תכניסו למקרר קצת, למקפיא לכמה דקות. ועכשיו מה שאני עושה, אני מגלגלת למין שבלול את השאריות, את הפתיחה אפשר כאן למטה, וזהו, יש לנו כך מין שבלול נחמד. סום סום מלמעלה, מי שרוצה ביצה יכול להבריש, אבל אני לא רואה שיש צורך כי זה כבר שמן, אז פשוט אני מפזרת סום סום בנדיבות. וכך אני מכינה לי גם את המלאווח הבא. ולחמם תנור לחום של 180 מעלות, להפות את זה משהו עד כחצי שעה, שזה פשוט זהוב, וגם בפנים חשוב מאוד שאתם תקפידו שהמלוח שלנו מתבשל לו. אז שוב, אם יש לכם קצת קליפות חציל זה טוב, החציל זה פשוט נותן טעם אדיר למנה, הקליפה נותנת טעם מושן, קודם אמרנו טחינה. אפשר גם קודם ביצה, אחר כך טחינה, זה לא משנה. הפעם נלך על 3 חצאים של ביצים.
שלוש רבעים יותר נכון. ועכשיו אנחנו נגלגל. להדק כאן שלא יצא המילוי בצד השני, ואפשר למתוח שהתפר יישאר כלפי מטה. תקפידו, אפשר למתוח ואנחנו מגלגלים. פה לסגור היטב שהמילית לא תצא לנו. התפר פתח כלפי מטה, כמובן דבר שאנחנו אוהבים זה סומסום. וזהו, קדימה לתנור. אם הבשק יתחמם אז תשימו טיפה במקרר שזה קצת יתקרר לכם. אפשר גם כך להשאיר אותם ככה כרולדות ולאפות. הם עכשיו נכנסים לתנור, אז כל אחד יכול להכין לפי טוב בעיניו, ויש לכם באמת מעדן טעים וקל להכנה. שבלולי בצק מלוח במלית של חציל קלוי על האש, טחינה, ביצים קשות, תוסיפו ליד ירקות חתוכים, ביצים קשות, זיתים, מה שאתם אוהבים, ואתם מסודרים לארוחה מזינה, טעימה, פרווה וקלה להכנה. נסו ותהנו בתיאבון.